אז היום אני רוצה לדבר על שלב ח' בפרויקט. בעצם בשלב ח' אנחנו צריכים לסכום את כל כמות החום שיש לנו, שחישבנו אותה, ובעצם לחלק אותה בזמן הדרוש שאנחנו רוצים שהחדר קירור יעבוד. תמיד תזכרו שאם החישוב שלכם, שאתם עושים אותו הוא ל-24 שעות, אז החדר קירור הוא לא באמת עובד 24 שעות ביממה, הוא עובד הרבה פחות. כי שוב פעם, יש תהליכים שהחדר קירור עובר בהם, שהוא לא באמת עובד 24 שעות. זה לא מערכת מיזוג אוויר, זה מערכת קירור, תמיד תזכרו את זה. אז אחרי שבעצם יש לכם את כל כמויות החום, אז דברים שאתם יודעים שצריכים לחלק אותם בזמנים מסוימים, תחלקו אותם באותם זמנים, ותקבלו תוצאה סופית של כמה קילוואט אתם צריכים לסלק מהחדר בשביל שהסחורה שלכם תהיה יקרה ותהיה בטמפרטורה הדרושה. כמובן שאם יש לכם פרויקטים בהם יש חדר קירור אחד שהוא גם חדר תהליך וגם חדר אחסון, אז תדעו איך לתכנן את החדר הזה נכון. לצורך העניין נשים אולי כמה מערכות שמתי שהחדר עובר לקירור תהליכי, אז אנחנו מפעילים את כל המערכות ומתגברים על עומס חום מאוד גבוה, ומתי שהחדר קירור הופך להיות חדר לשימור, אז בעצם אנחנו מוציאים את המערכות האלה ואלה הופכות להיות מערכות גיבוי. תתחילו להיות יצירתיים, כמו שאמרתי, תתחילו לבנות את הפאזל בשביל שהפתרון שלכם יהיה פתרון הכי טוב ללקוח, גם מבחינת איך שהחדר יעבוד וגם מבחינת הלוגיקה שלכם והאני מאמין שלכם. שיהיה בהצלחה. In audio.